לא היית רוצה לצאת כבר מהבונקר? הייתי רוצה. כן? כן. למה? אני הייתי רוצה. למה? ככה. לא נעים להיות כאן. מדוע? ככה. מדוע לא נעים? ככה. מדוע לא נעים? ככה. ככה, זה לא תשובה. לא תספר אתה, למה אתה רוצה לצאת? בהחלט, בהחלט. מה? מדוע? אנחנו כבר נשתחרר מכל המעוקה שכל הזמן מאיימת עלינו, ואנחנו מקווים שישור גם באזורנו שקט. אנחנו כל הזמן היינו, על אף הכל שבארץ באופן היה שקט, אנחנו סבלנו כל הזמן מהטרדות מצעם השכנים שלנו. הימים האחרונים היו קשים? השבוע קשים מאוד. מדוע? ראשית כל, אנחנו, הקושי שלנו, שאנחנו היינו במקלטים, הוא לא רק הקושי היחידי. לנו, אנחנו גם השתתפנו בהרגשות ובדאגה לכל הארץ, ולכל החיילים, הבנים שלנו, והבנים שכל ישראל, שהיו בקרבות, ודאגתנו הייתה רבה מאוד כפולה. ואתם עצמכם? עכשיו אצלנו, אנחנו מחכים לצאת מהמקלטים. שלום לכם. שלום, שלום. איך קוראים לך? חתולה. מה השם שלך? איך קוראים לך רוני? נו. מתבייש. תגיד למה אי אפשר לצאת. למה אי אפשר לצאת מהמקלט? מה עושים? תגיד.